הוא אוקיי. גם בן גל וגם זרטן וגם... סלייטר ורודמן. כן, רודמן. הצעצועים, הוא היה כל הצעצועים. זכרתי את סלייטר ואת בן גל. כן, בן גל רודמן אנחנו... רודמן גם, נכון. רודמן נדמה לי השחור. כן, כן. ציינת שאתה זוכר את אחת הדמויות שגילמת בכוח המחץ, את בן גל. עכשיו, אני יודע שזה ממש long shot, כי הסדרה הזו שודרה בישראל פעמיים, בסך הכל בדיבוב של, של שפירה. ועוד מזמן, מזמן, מזמן. כן, בערך... איך, איך קראו לזה, כוח המחץ? כן. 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 עכשיו, אתה גילמת דמות של, של, של ספן, מלאך שמצטרף לכוח, שקראו לו בן גל, כנראה על שם ינוש שפרירה החליטה שזה מתאים, גם מבחינת הדמות. ויש פרק כפול שבו מתעללים בו נפשית, ארגון קוברה, ברמה פסיכדלית, שאני לא יודע איך זה עבר שידור, לא בארצות הברית ולא כאן. ואתה כנראה נתבקשת לבצע סעקות וצרחות על גבול ההיסטריה, שב-15-20 השנה שאני מתעניין בדיבוב עברי, אני לא שמרתי דבר כזה. אירם, זה הקיו שלך, אתה יכול... אז אנחנו נשמיע קטע, לקחנו קטע קטן כדי לא להלאות, אבל תראו את העוצמות, ויש כל מיני קטעים כאלה, שנייה. תגבירי גם. זה הכי גבוה. סקרלט ושפרירה. מה קורה לך? מי עושה לי את זה? מה אתם עושים? לא, זה לא יכול להיות אמיתי. לא. הם בחיים. הם עדיין בחיים. לא התכוונתי לתקוף אותם לרעה. תניחו לי, עזבו אותי. אפילו את ההמשך בשבוע הבא, אתה אמרת. כן, זה התעללות כזו שבדמות, שהמשפחה שלו נמסה לנגד עיניו, והחברים שלו, זה, אני בספק, אלא אם כן זה זכור לך, אבל זה משהו... אני, דבר אחד שאני זוכר, זה כל מיני הצעקות האלה שהיו הורגות אותי. הייתי אומר שאם היו הולכים רק את הצעקות ואת הסאונד שלי, ומלבישים את זה על איזה סרט פורנו, אז היה נשמע משהו אחר לגמרי. וכל מיני כאלה. כאילו הקולות רקע. לא קולות רקע, זה קולות של הנה, שהוא אמר שהוא... כל מיני כאלה דברים. עכשיו אתה שואג באולפן, עכשיו אתה חושב שזה one take, אבל זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, והגרון נגמר. לא קל. אבל זה חלק מהעבודה. אתה מרגיש שזה טבע ממך הרבה? סליחה? אתה מרגיש שזה טבע ממך הרבה? לא, לא טבע ממני הרבה, זאת אומרת, היו לי את היכולות לעשות את זה. אז ניצלו אותי נכון, מה שנקרא. ולא התלוננתי.